שלום חברות, והיום בסרטון אני עומד ללכת על השאלה האם 100 אנשים יכולים לנצח גורילה. זו שאלה שהיא מאוד מדברת באינטרנט, ואני רציתי לחוות את הדעה שלי. אז דבר ראשון, הגורילה היא גורילה מסוג הגורילת גב כסוף ששוקלת 180 קילו, והאנשים אלו אנשים ממוצעים, אוקיי? גברים ממוצעים, לא ילדים, אפשר להגיד נגיד 18 פלוס כזה. גב כסוף שוקלת 180 קילו, בזמן שבן אדם שוקל 80. אתם בטח אומרים, וואו, הגורילה שוקלת פי 2.5 מהבני אדם. ולזה אני אגיד לכם שאתם צודקים. אבל זה 100 בני אדם. זאת אומרת שהכולל זה 8 טון. זאת אומרת שכל האנשים הם שוקלים בין בערך פי 5 מטויוטה יאריס, כן? 3 רכבי שטח וקרוב לאוטובוס עירוני. וכל זה על גורילה אחת. אז נראה לי שזה יהיה קצת קשה, אוקיי? אז זה המשקלים. ועכשיו בוא נעשה המשקל הרמה סלש זריקה ודחיפה של הגורילה היא 2 טון. וואו, 2 טון זה מלא. זה כמעט כמו 2 טויוטה מאריז. וזה נכון, אבל אנחנו שוקלים פי 4 מזה. אז עוד משהו שהוא טוב לבני אדם, וזה הכוח מחשבה. אנחנו כבני אדם, אנחנו אנחנו הבעלי חיים הכי מפותחים בטבע, אוקיי? על כדור הארץ. אנחנו הבעל חיים הכי מפותח בכדור הארץ. אתם יודעים מה? לא רק כדור הארץ, גם הירח, כי גם הגענו לשם. כי גם הגענו לירח, אוקיי? ואנחנו יכולים להשתמש בחוכמה הזאת בשביל לעשות מין איזו טקטיקה שנוכל בעצם לגרום לזה שהגורילה לא תוכל לשאת כבר את כל הדבר הזה. וזה כמו שכולם יקפצו עליה באותו הזמן, כי זה 8 טון שאנחנו מדברים, אוקיי? אז כאילו אם 100 אנשים עושים ליטרלי פשוט לינץ' על גורילה, אין לה סיכוי אפילו. כן, חלק גדול מהאנשים ימותו, אבל עדיין אנחנו נזכה. אז בקיצר, מה שאני מנסה להגיד פה, זה שאנחנו ננצח. אפילו עם 50 ננצח. בעיקרון, 100 אנשים זה לא אמור להיות קרב אפילו צמוד. אז מקווה שנהנתם מהסרטון. תפרגנו בלייק רק אם נהנתם. אני מנסה להגדיל את הערוץ החדש הזה,
אז אם אתם רוצים תפרגנו בסאב אם נהניתם מהתוכן, ושאני אדע לעשות עוד תוכן כזה, ויאללה ביי. פיס.